יש לנו בשטראוס מגוון מוצרים שמגיעים למגוון צרכנים בעזרת מגוון אנשים. והמחויבות שלקחנו היא לטפח ולהזין מחר טוב יותר. רק בשיתוף מלא ושוויוני של נשים נוכל להגיע למחר כזה. יש סביבנו עוצמה ותובנה נשית כל כך נהדרת, וחשוב לנו לתת לה מקום להשפיע. לכן המשכנו השנה לפעול במרץ כדי לקדם נשים ושוויון מגדרי בתוך שטראוס וסביבנו. מבחינתי זאת הייתה הגאווה לקחת חלק בפרויקט אישה לאישה, פרויקט מאוד מאוד חשוב עם המון המון עוצמות, פרויקט שנותן המון לדור הניהולי הבא. כשהמלחמה באוקראינה התחילה ושמענו על הזוועות שעוברות נשים שם, לא יכולנו להישאר אדישים. הקמנו יחד עם מהנדסים ללא גבולות יחידות שנעו לאורך הגבול ונתנו מענה מיידי לנשים שחצו אותו. נתנו להם ביטחון אישי, סיוע מיידי, סיוע פסיכולוגי וסוציולוגי. לאורך הזמן פיתחנו את הדבר הזה, והיום אנחנו פעילים ב9 מרכזים ברחבי פולין ונותנים מענה לכמעט 1,000 נשים וילדים בביטחון אישי, בפעילות ובעבודה ביחד למען ההשתלבות שלהם בחברה. כ-250 נשים שמגיעות למכללה הגיעו מרקע מורכב ורוצות להיכנס למעגל התעסוקה. העברנו להם קורסים בנושא אדמיניסטרציה, בנושא מנהלות משרד, נתנו להם כלים פרקטיים, ולראות אותן מנסות, מיישמות, מצליחות, נותן סיפוק אמיתי. שלנו עם שוות נולדה מתוך הרצון לא לדאוג רק כאן ועכשיו, אלא הרצון לחשוב גם על דור העתיד ועל המנהיגות של מחר. השנה פתחנו קבוצות מנהיגות של נערות בשתי ערים, באקו ובנעריה. יש לנו אירוע סיב שבוע הנערה ופעילות תפסת את הכיסא ביום האישה. אנחנו בתוך השותפות הבאמת מאוד רחבה הזאת מצליחות ביחד לבנות תמונת עתיד עבור נערות צעירות, להבין מגיל צעיר שהכל אפשרי, לתת גם את הכלים איך לממש את הפוטנציאל ואת כל החלומות ואת כל השאיפות. כששירה מקו אימפקט פנתה אליי לעשות מנטורינג, אמרתי לה, תראי שירה, אני רוצה אימפקט הרבה יותר גדול. ותוך שבועיים היא התקשרה אליי ואמרה לי, אסתי, יש לנו את זה. אמרתי, וואו. נורא בא לי לעשות איתם מנטורינג, והתחלנו את ה-Woman Mentoring Program של שטראוס. עשינו כל כך הרבה דברים ביחד. העשייה הזאת לא התחילה היום, היא נטועה עמוק בשורשים ובמסורת של שטראוס. ויש עוד המון מה לעשות, לכולנו.